ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, The Autonomous Business, בשיתוף עם פורבס ישראל. אני מאוד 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 מתרגש לארח פה גם את אריאל קליקשטיין, שותף מייסד באלמנטור, וגם את ברק פרידמן, שהוא הדירקטור אוף מרקטינג של סטיקלייט. אלמנטור זו חברה, אולי החברה הכי מעוררת השראה שיצאה מישראל, שעשתה השפעה על כל האינטרנט בעולם, אז אני מעריך מאוד את הזמן שלכם ומודה לכם שנתתם לי את זמנכם. כיף להיות פה. היי. אני נורא מתרגש מהרעיון הזה, וגם כזה דיברתי עם אנשים ועשיתי קצת הכנה, ואנשים נורא מתרגשים. אז כמו שאמרתי, אלמנטור היא השפיעה נורא על האינטרנט בעולם. אריאל, אתה רוצה לתת קצת נתונים? אני מפחד לזרוק. בכיף. אני אתן כאילו ככה בקצרה על אלמנטור, כמעט עוד מעט חוגגים עשור ביוני, ממש מעבר לפינה. נוסדנו ב-2016 כפלאגין לוורדפרס, שבעצם הבאנו את עולם הדרג אנד דרופ, הוויז'ואל אדיטינג, ל-CMS הכי פופולרי בעולם, רק בשביל המספרים. וורדפרס מפעילה יותר נכון, 43% מהאינטרנט. וואו. הם מטורפים, זה עשרות, אם לא מאות פה. ששחררנו את זה, האמת, בתור... זה היה פרויקט שכאילו, אנחנו בתור בוני אתרים, אני ויוני השותף שלי, עשינו את זה בעיקר בשביל עצמנו, וזה תפס בטירוף. שחררנו את זה כאופן סורס, ומאז, משני חבר'ה בגראז' שחולמים לכבוש את העולם, בעצם היום אלמנטור מפעילה 13% מהטופ אינטרנט, יותר מ-13%, שזה 20 ומשהו מיליון אתרים, אבל מי סופר. גדלים אגב בקצב של 200-250 אלף אתרים חדשים בכל חודש, מספרים די משוגעים, ובעצם בשנים האחרונות ממוצר קטן ששינה את התעשייה שלנו, נהפכנו להיות פלטפורמה ל-Web Creators. בעצם כיום אלמנטור מפעילה אינספור מוצרים ופתרונות לאנשים שהם בוני אתרים, שזה המקצוע שלהם. וקצת על החברה, אז היום אנחנו 350 עובדים, רובם פה בישראל, בעיקר כאילו כל נקרא לזה הפיתוח, המוצר והמרקטינג. כאשר יש לנו עוד הרבה עובדים בכל העולם, החברה היא גלובלית, וגם היוזרים שלנו גלובליים, זאת אומרת, אנחנו משרתים באמת, המוצר שלנו מתורגם ל-60 שפות, אז כאילו זה הסקייל. ממש מדהים, וגם מאוד מאוד נדיר שדבר כזה יוצא מהמדינה הקטנה שלנו, אז זה באמת נורא נורא נורא, מה שנקרא, מכבד את הדגל. ואתה יודע, אני אצלול ישר לשאלות, וגם ברק, אני אשמח כמובן לשמוע את הטייק שלך. אלמנטור היא חברה סופר מצליחה, אבל אי אפשר להתעלם מזה שהעולם משתנה, ועוד משתנה מאוד מאוד מהר. ולא רק שהוא משתנה מאוד מאוד מהר, הוא גם כאילו ממש עושה סוויץ' של 180 מעלות פתאום בחוויה, ו-AI נכנס בגדול לכל דבר שאנחנו עושים, ואני מעריך שזאת הסיבה שהשקתם והגדלתם את סטיקלייט. מה המטרה של זה, ואיך אתם רואים את השילוב בין הדברים? אז אני חושב שבגדול כשאנחנו מסתכלים על אלמנטור, ניקח שנייה צעד לתוך אלמנטור, הוויז'ן של אלמנטור תמיד היה to empower web creators, לבנות אתרים ולקבל עצמאות בעצם עם האדיטור, והוויז'ן והמישן של סטיקלייט לא שונה מזה. כשאנחנו מסתכלים על ה-ICP שלנו, אנחנו מסתכלים על ה-ICP שהוא מתפתח, הוא לא אדיש למה שקורה ולמגמות ולטרנדים שקורים בחוץ, וגם לווב קריאייטור הממוצע יש צורך להמציא את עצמו מחדש, יש גם ציפייה של הלקוחות שלו להמציא את עצמו מחדש, כמו אגב אני חושב לכל אחד מאיתנו, התפקיד שלי גם השתנה בשנתיים האחרונות בצורה דרמטית, וגם התפקיד של ווב קריאייטור, ומתוך המקום הזה סטיקלייט נולדה להמשיך to empower web creators,
כשהשקנו את סטיקלייט אמרו, רגע, לא איחרתם את הרכבת, יש כבר כל מיני שחקנים בחוץ. יש שחקנים בחוץ וזה מצוין, זה עוזר לנו, זה עוזר לנו לחנך, זה עוזר לנו לקפוץ על רכבת שהיא כבר דוהרת ונוסעת, אבל המשימה שלנו היא להסתכל בספקטרום מאוד ספציפי על קהל של Web Creators מקצועיים, שצריכים כלים מקצועיים, והציפייה מהם זה גם להוציא תוצרים מקצועיים, שהם end-to-end, וזה המקום שסטיקלייט נכנס. ה-end point הוא אותו end point, להוציא מוצר שעובד, להוציא אתר, ה-outcome הוא יותר רחב, ה-offering שלך הוא יותר רחב, ובעצם מלהיות Web Creator, אתה הופך להיות full stack Web Creator, כלומר ה-offering שלך, אתה יכול לייצר הכל, דשבורדים, אפליקציות, כל דבר שאתה רק עולה על דעתך, וזה ממש מתחבר לוויז'ן ולמישן של אלמנטור, שהוא פשוט עובר expansion עכשיו דרך סטיקלייט. אז אני רגע אנסה לעשות איזה פריימינג, ואני אגיד שאלמנטור בטח הופכת להיות כאילו האב כזה לדיג'יטל קריאיישן מכל מיני זוויות, וזה מאוד מגניב, כי אתם בעצם התחלתם בעולם הזה של וורדפרס ושל CMSים, ועכשיו אתם בעצם ממציאים מחדש את החוויה הזאת. ואריאל, אני אשמח לשמוע את דעתך, אתה יודע, אתה 10 שנים בתחום הזה, כנראה שלפני אפילו, אבל 10 שנים באלמנטור, וראית איך התעשייה הזאת משתנה בצורה איטית יחסית עד לא מזמן, ובצורה סופר מהירה מאז שיש את המושג הזה שנקרא וייב קודינג. מאוד מאוד קשה לצפות את העתיד, אבל לאן אתה היית לוקח את סטיקלייט כשמדובר על רידיזיין שלם של חוויית הבנייה של המוצרים הדיגיטליים בעולם? כן, האמת, אני מוכרח להודות קצת באשמה של זה שאני מסוג קצת הלייט בלומרים בעולם של הווייב קודינג, אני מדבר איתך אבל 3 שנים אחורה. זאת אומרת, אני מהאנשים שכן, התלהבו מיד מצ'אט GPT, ומיד הבנו מה הדברים שאפשר לעשות מזה, והכנסנו לתוך אלמנטור, בדיעבד זה מצחיק מה שהכנסנו, אבל הכנסנו מיד המון פיצ'רים של AI לתוך המוצר. אני יכול להעיד שהוא catching up really fast, זה לא... ואני חושב שלפני בערך 1.5 שנה, בעצם נפל לי, כאילו, אני מגיע מפיתוח ומוצר, והתחלתי לראות כאילו את השינויים הדרמטיים שגם אני בעצמי עושה לעבודה שלי. אמנם אני כבר רחוק מקוד לא מעט שנים, אבל זה עדיין החזיר אותי קצת למקום של לשלוח PR בגיטאב ולתקן דברים. אז בהתחלה כאילו הייתי כזה מהסוג האנשים שאומרים, אוקיי, זה מגניב למפתחים, לא הצלחתי להבין איך הדבר הזה בסוף לוקח את עולם הפיתוח ומנגיש את זה לאנשים שפיתוח הוא לא אחד מהסקילס שלהם. ואני חושב שברגע שנפל לי האסימון, אז הבנתי שהכל הולך להשתנות, וזה לא רק באלמנטור, אבל מבחינתי אני מסתכל על כל השוק בחוץ ועל כל עולם הסאס, כמשהו שיכול להיות עובר, לא יכול להיות, הוא בטוח עובר disruption עכשיו, בימים האלו. והרגשתי מה שברק אמר מקודם גם, שהשוק שלנו שבעצם מחפש את הדרך למצוא איך הוא יכול למצוא את הנתיב שלו בתוך המהפכה הזאת, כדי שהם ישרדו פה גם מחר, וכדי שהם יהיו רלוונטיים גם בעולם הזה שהולך ומשתנה. אז לשאלה שלך, כאילו, מה הולך להיות בעולם, וואי, זו שאלה שנראה לי, שאלת $1,000,000,000 או יותר. יותר. כן. אני לא יודע, האמת שלי, גם הקצב הוא כל כך מהר, וזה כאילו קצת נדוש להגיד את זה, כאילו כולנו מתרגשים מזה כל בוקר מחדש. בטוח העבודה שלנו משתנת, ואנחנו מרגישים אותה, ועכשיו התפקיד שלנו זה לקחת את זה, ולעשות מה שישראלים יודעים לעשות הכי טוב, זה לעשות את זה כפרודקט, ולהביא את זה כסולושן שהוא שמתאים לכל משתמש ולכל יוזר, ובמיוחד גם בתחום שלנו, שאנחנו מרגישים כאילו מאוד מאוד קרובים לעולם הזה של יוצרי אתרים, יוצרים אנשים שאחראים על הנוכחות הדיגיטלית של העסקים באינטרנט, ולהביא להם את הכלים שהם יכולים לעשות את זה בצורה הטובה והמהירה ביותר. אני יכול, יש כמה מקומות שכאילו די
לשאלה שלך של כנראה השתנו ממש בקרוב, יש דברים שכאילו ייקחו להם קצת יותר זמן, אבל הדברים שאנחנו רואים אותם קורים מול העיניים, זה כאילו נראה לי כל אחד שקצת מתעדכן בחדשות, רואה אותם, וכל עולם הפיתוח, כאילו זה פשוט כאילו העולם ה-AI וה-LLMs והקוד זה כאילו meant to be, כאילו זה, אני מרגיש כאילו שזה מתפוצץ, כאילו. ו... וזה משנה הרבה בדרך שבה אנחנו מפתחים, בדרך שבה הצוות engineering פה עובד, בשיטה של איך זה חודר מהמוצר לפיתוח ולמרקטינג ותמיכה של לקוחות והכל, הכל כאילו משתנה לנו מול העיניים, וזה מדהים. דיברנו קצת על ה-late blooming, וברק, אני ממש ממש אשמח לשמוע את דעתך. בסוף סטיקלייט עשתה עבודה, או עשיתם עבודה מצוינת עם סטיקלייט בהנגשה של זה דווקא לאנשי המקצוע, ואולי פחות מה שאנחנו מכירים ב-early stage של עולם ה-vibe coding, שזה היה בעצם כזה יותר landing pages, ואיזה משהו כזה שכל אחד יכל לעשות. איך אתם מסתכלים על ההבדל בחוויה בין אדם שהוא פתאום יש לו את האופציה להפוך להיות איש מקצוע, כן, אני אקח את זה רגע לקיצון, לבין אדם שהוא כבר איש מקצוע והוא, אתה יודע, אריאל כמוך, 15 שנה בתחום או 20 שנה בתחום, ופתאום הוא צריך לעשות רידיזיין לדרך שבה הוא עובד, הרי בשני המקרים יש שינוי משמעותי. אז ברק, איך אתה יודע, כשאתה מסתכל על מרקטינג לאנשים האלה, מה בעצם ההבדל? כן. אני חושב שזאת שאלה מצוינת, ואגב, זאת שאלה שאנחנו כמעט כל בוקר פותחים איתה, האם אנחנו מצליחים לגעת ב-ICP שלנו, האם אנחנו מגלים קהלים חדשים בעצם שמגיעים אלינו. אני חושב שבסוף האמת היא איפשהו באמצע, כי הסטארטינג פוינט שלנו בצורה טבעית הייתה עם הקהל יעד של אלמנטור, עם היוזרים של אלמנטור, זה סטארטינג פוינט מאוד נכון עבורנו, ועם הזמן ראינו שיותר ויותר יוזרים שהם לאו דווקא ה-ICP שלנו מגיעים אלינו, אנחנו רואים את זה גם במוצרים שהם מייצרים. זאת אומרת, אריאל הזכיר מקודם פרזנטציות, או הזכיר MVPs כאלה, או פרוטוטייפס שאנשים מייצרים. בין אם תרצה או לא, ואני יכול להעיד עליי כמרקטיר, פתאום יש לי תחושת אימפאורמנט מטורפת. אני כאילו, כל מה שאני רוצה לעשות, אני יכול לעשות. וזה אפילו ברמה של כאילו, I'm questioning את הדרכים שאני רגיל לעבוד בהם. ג'ירה קצת סובך לי, בוא, אני אבנה לי ג'ירה משל עצמי. ואני חושב שאנחנו שמים את הדלת ברגל ל-ICP של בוני האתרים המקצועיים, ואנחנו מנגישים אליהם את הדברים שחשובים להם באמת, שמים את זה בפרונט, גם במסרים, גם באופרינג שלנו, זה פוגש בסוף גם את הרודמאפ, וזה משפיע על הרודמאפ. מה בוני האתרים המקצועי שרגיל לעבוד בעולם שהוא שולט בכל פיקסל, שהוא יכול לערוך כל דבר, שהחתימה שלו המקצועית באה לידי ביטוי, בטח בעולם של AI שהוא יכול להיות מאוד מאוד גנרי, זה משהו שאנחנו שמים עליו המון המון דגש, וזה פוגש אותנו מהמוצר all the way למסג'ינג ולאופרינג, ומהצד השני, אתה מגלה עוד ועוד אנשים שמשתמשים במוצר שלך כדי לבטא את עצמם או להביא את עצמם בעולם החדש. אני חושב שאנחנו בנקודה... ברק, אולי אני בדיוק אמרת שכאילו העבודה שלך משתנית, ובדיוק היום בבוקר ישבתי איתך בחדר והראית לי איזה סרטון, ואמרתי, מה? זה מה שעשיתם בתוך איזה שעתיים? כאילו משהו שפעם היה לוקח להפיק איזה 2 ימי צילום ועריכה וזה. אחד מהתחביבים שלי זה לגרום לאריאל, כאילו, כשאני רואה את אריאל כאילו עוצר רגע ואני מצליח להדהים אותו, בשבילי זה כאילו, he made my day. והיום היה רגע כזה, כי צילמנו פה, עשינו איזה צילומים למטה, במסדרונות, והיה לנו פוטאג'. אבל אז היה חוסרים לנו כל מיני דברים, אז פשוט עשינו השלמות עם AI, והכל, כל הסיקוונס והסטורי בורד התחבר בצורה שהיא מושלמת, בדיוק כמו שרצית, ופעם דברים כאלה היו צריכים אפטרי וזה. צילמנו ביום שלישי, היום יום חמישי, אנחנו כבר עם סרט שאמור לצאת מחר לעלות במטה, אז... יאללה, אנחנו נצפה. אריאל, יש לי שאלה אליך שהיא כזה מתבקשת, אבל היא מעניינת. יש לכם עשרות מיליוני אתרים על אלמנטור, ומצד שני,
כל העולם משתנה, אנשים לא אדישים, וכפי שברק אמר, נעשה המון מרקט אדיוקיישן, בין אם זה קלוד קוד, ובין אם זה לאביבל ורפליט, ועוד כל מיני כלים כאלה ואחרים. מה שמעניין אותי זה האם המעבר של, אתה יודע, נתח מאוד מאוד משמעותי מהאינטרנט, שכבר משתמש באלמנטור לסטיקלייט, הוא משהו שאתם מסתכלים עליו כ-must have, זאת אומרת, זה הדרך האורגנית, נקרא לזה, ההגיונית, או שאתה אומר, יהיו אתרים כאלה, יהיו עוד אתרים כאלה, ואנחנו פשוט נכנסים לתוך סגמנט חדש של אפליקציות ווב, שפשוט לא היו קיימות לפני כן. זה חלק מאותה שאלת $1,000,000,000 ששאלת מקודם. אני לא יודע להגיד את התשובה הברורה מה יהיה. אני מסתכל על זה כאבולוציה טבעית, שפשוט פעם בנו ככה והיום בונים את זה אחרת. יחד עם זאת, ה-use cases הם unlimited, כאילו, הם endless, כאילו, אנשים כל הזמן מפתיעים אותנו ומפתיעים את כל מה שחשבנו שאפשר לעשות. ברגע שאתה מביא להם מודל LLM, ממשק, והדברים האלה מתחברים, פתאום הם יוצרים דברים שהם לא דמיינו, ולדעתי זה פותח סגמנט עצום בעולם התוכנה, שבעצם אם פעם עולם התוכנה היה מאוד משתדל, הזכיר ברק מקודם את ג'ירה, ג'ירה שפיתחו את המערכת כניהול משימות, פיתחו את זה, היה להם נקרא לזה את ה-developers, ששם הם כיוונו בהתחלה, ולאט לאט הם הפכו את זה להיות יותר רחב, ועשו איתם משהו שהוא עם המחנה משותף הכי רחב, שמתאים לכל הצרכים של המשתמשים שלהם. היום, הקסטומיזציה, הן הפכה להיות non-issue, כי אני יכול לייצר לעצמי את הטול שאני הכי אוהב, ואת את האפליקציה שמודדת צעדים בי, כי אני לא אוהב את מה שיש בטלפון, או כל דבר אחר, או אפליקציה לניהול ועד בית, כאילו זה יורד כאילו לרמות ולרזולוציות שממש כמו לפתוח מסמך, וכמו לפתוח מצגת, העידן של הווייב קודינג הביא את זה שכל אחד עכשיו יכול לייצר לעצמו, חתיכת תוכנה. וזה כאילו השינוי הדרמטי שלדעתי קורה, ובשינוי שאנחנו נמצאים בעיצומו, שבעצם כל אחד, גם אם הוא לא ה-developer היום או developer אתמול, הוא נהיה developer בעל כורחו. זה קצת כמו שאני לא דיזיינר, אבל נהפכתי קצת להיות דיזיינר, כי וואלה, אני עושה עכשיו מצגת שדיזיינר היה צריך פעם לעצב בשבילי, בשביל משקיעים, היום אני עושה את זה עם LLM לבד, וזה יוצא מדהים. אז האם אני דיזיינר? לא. אבל יש לי פתאום את הסקילסט הזה, שאני יכול להרחיב את היכולות שלי, ואני פתאום יכול לעשות דברים שלא יכולתי לעשות אתמול. אז בעידן הזה אני חושב שהכל הולך להשתנות. אני אגיד את זה ככה, יש שאלה גדולה, האם ה-AI הולך להחליף אותנו, או לשפר אותנו. אני מהאנשים שצריכים את הטאץ' האישי, ואתמול לחבר השמיע לי שיר שיצר ב-LLM, ועם חיקוי של איזה זמר מאוד מפורסם, הוא אמר לי, תקשיב, הוא עושה אותו בדיוק אותו דבר. אבל לא יודע, עצם זה שאני לא יודע שמישהו באמת יצר, או ניגן את הסולו גיטרה הזה באמת, או שהוא שר את זה עם כל הלב והזה, חסר לי את זה. אני לא יודע להסביר את זה במילים, זה משהו שהאלקטרוניקה עדיין לא פיצחה. היה פה... כן, סליחה ברק. לא, אני פשוט כאילו מאוד מזדהה מה שאריאל אומר, כי שנינו באים ממוזיקה, וכאילו יש משהו בנשמה של נגן שהוא מכניס לתוך המוזיקה, שאני מאוד מקווה ש-AI לא יוכל לחכות בצורה שהיא מושלמת, אתה מרגיש שזה זה, ואני חושב שזה גם מתחבר בצורה מאוד אינרנטית לאיך שאנחנו מסתכלים על המוצר של סטיקלייט. כי סטיקלייט נותן לך את הפלטפורמה, כמו שצורך העניין הפסנתר נותן לי את הפלטפורמה, אבל אני כווב קריאטור מקצועי, אני חייב להביא את עצמי לשם, ברמת הפיקסל פרפקט, והאדיטינג, והדיזיין, והאקספיריאנס, והפלואו, ולהוסיף, כמו שאריאל אמר, אני לא יודע מה יהיה, איך האינטרנט יתנהג, האם החוויית אינטרנט הולכת לישון, אנחנו כבר עכשיו רואים אתרי e-commerce שכל תצורת החיפוש של המוצרים משתנה, מה בא לי ללבוש היום, לאיזה אירוע אני הולך היום, זה כאילו הכל הופך להיות יותר ממשק צ'אטי כזה,
אבל אני חושב שאחד השינויים הגדולים שאנחנו הולכים לראות ממש בקרוב, זה שאם פעם, עם כניסת המובייל, האייפונים, הייתה חלוקה מאוד ברורה שאפליקציות קורות במובייל, וחוויה קורית במובייל, ואינפורמציה קורית בדסקטופ, יש איזשהו בלנד ומרג' שפתאום יש הרבה יותר capabilities ליצור חוויות ב-Web Apps כאלה שמתערבבות לנו בתוך אתרים, אז אנחנו הולכים לחזור לראות הרבה יותר חוויות ויותר אינגייג'מנט שקורה מתוך מקום של פרסונליזציה, הרבה יותר קל ליצור פרסונליזציה היום, ואותי באופן אישי זה מרתק, כי אני רק חושב על כמויות ה-landing pages שאנחנו יכולים לייצר ליוזרים ככה, מה שפעם היה צריך את כל הפלואו של אפיון ופיתוח וזה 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 ופלשיסט, הרבה יותר זז מהר היום. אז ברק, אני רוצה להגיד על זה משהו. קודם כל, מוזיקה ווייז, בפרק השני כאן היה את גדי גידור, שעומד מאחורי כזה עידן רייכל ועוד רבים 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 אחרים, ואחד הדברים שהוא דיבר עליהם, זה שכמות השירים בספוטיפיי עלתה מאלפים ביום לקרוב ל-200,000 שירים ביום. אז אנחנו מדברים על מספרים עצומים, בגלל אפליקציות כמו סונו שאתם מכירים וכו'. ואני חושב שככל ש-AI מתפתח, אז הדבר הזה גם קורה בקוד, נכון? דיברת על זה עכשיו שכל אחד יכול לפתח לעצמו מה שהוא רוצה. ואנחנו נכנסים לאיזה עידן כזה שאפשר בזהירות לקרוא לו עידן השפע, בסדר? כי יהיה שפע של הכל. בטח בעולם הדיגיטל אתה פתאום יכול, בגדול אין לך לימיט למה שאתה יכול לייצר. ואחד הדברים שאני מעריך, ששואלים את עצמם דווקא החבר'ה שאליהם אתם מכוונים, אותם agencies, אותם אנשי מקצוע פרילנסרים שנותנים שירות, זה לא סוד שתמיד נשאלת השאלה, אם הכלים האלה הופכים להיות כל כך פשוטים, איך how do I stay in business? בטח בעולם כזה שבו יש שפע וכל אחד יכול לפתח לעצמו מה שהוא רוצה וכו'. אז דווקא בא לי קצת לשמוע את הטייק שלכם, אולי ברק דווקא להתחיל ממך, כי זה מעניין בצד של המרקטינג, איך עוזרים לאנשי מקצוע, שכל עולמם זה בניית אתרים ושירות בתחום הזה, להישאר רלוונטיים וגם להצליח בעצם לצלוח את המעבר הזה. שמע, קודם כל, תוך כדי שאתה מדבר על עידן השפע, ה-flip side of the coin זה זילות, ואנחנו צריכים, כל הזמן כשאנחנו מפתחים את סטיקלייט, וזה ongoing, אנחנו כל הזמן, ואני חוזר לדבר הראשון שאמרנו על empowerment, זה איך אנחנו לא נשארים ברמת הבאנר, הסיסמה, אלא אנחנו נותנים להם כלים שבאמת יאפשרו להם לצלוח את המעבר הזה לעידן שבו יש ציפייה שדברים יקרו מהר יותר, ואני חושב שסטיקלייט עושה את זה בהצלחה. אנחנו מהיום הראשון אמרנו, אנחנו לא פה להחליף אתכם. סטיקלייט לא בא להחליף ווב קריאטורס, הוא לא מסוגל להחליף ווב קריאטורס, יש את העין ואת הידע שמנוע LLM מפותח ככל שיהיה, הוא לא יוכל להתחקות אחריו. בינתיים, זה נכון. אבל אנחנו כל הזמן דואגים לעדכן אותם בדברים שיוצאים, לתת להם הנגשה לדברים האלה, איך להשתמש בפיצ'רים, איך הפיצ'ר הזה בא לידי ביטוי ביומיום שלהם, ומה המשמעות שלו עבור לקוח הקצה שלהם, זה שהזמין את העבודה מהם. אנחנו כל הזמן מנסים בהגעה שלנו אליהם, להתחבר לביזנס שלהם, לאיך שהם עובדים, ואני חושב שזה אחד מה-differentiating points המאוד משמעותיים שיש לנו מול המתחרים שלנו, שאנחנו מכירים את ה-Web Creators ממש ממש מקרוב. אריאל הוא Web Creator. לפעמים זה כואב לו בנימים כשאנחנו מדברים על משהו, או מסתכלים על משהו לא דרך עיניים של Web Creator, הוא יחזיר אותנו חזרה אחורה ויזכיר לנו עבור מי אנחנו מפתחים את הפיצ'ר, למי אנחנו מוציאים עכשיו את הקמפיין, מה ה-value הזה שאנחנו רוצים להביא, ואני חושב שכשאתה פועל ממקום כזה, אתה לא יכול, גם שומר אותך מחובר לקרקע, גם שומר אותך מחובר ל-ICP שלך, למי שאתה מייצר עבור את המוצר, ואתה כל הזמן עסוק באיך אתה נותן לו ערך מוסף
לא כותרות, לא באנרים, לא בלוגים של כאילו, אוקיי, רק כדי להתקדם ב-SEO, אלא הנה, קח מניואל שיסביר לך איך לקחת פרויקט ולעשות לו את הגיידנס הראשוניים, כדי שתוכל להגדיר את זה פעם אחת, ולרוץ אחרי זה בפרויקטים הבאים שלך הרבה יותר מהר, ולשכלל את זה כל הזמן. אריאל, קודם כל, אתם בטח יודעים, אבל אני אזכיר שהדבר שהכי מרגש אותי בעולם זה סוכני AI, מכמה סיבות, אבל אני מתעסק בזה בערך 24 שעות ביממה, ואחד הדברים שהם מדוברים פה, ואגב, היה כאן פרק שאני ממליץ לכם ממש להקשיב לו עם אחד הפרטנרים מאנדריסן הורוביץ, שכולו מושקע מקצה לקצה בעולם הזה של איך סוכני AI משפיעים על האינטרנט, ואני חושב שאי אפשר להתעלם מזה שפשוט יש יוזר חדש, שיש לו צרכים, הוא מסתובב, הוא קורא, הוא מסכם, הוא לוחץ על כפתורים, הוא עושה המון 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 דברים, וקצת מעניין אותי לשמוע איך לדעתכם זה הולך להשפיע על מה שאנחנו בונים. כי בסוף אנחנו רגילים נורא לבנות UX ולשים כפתור בולט ושיהיה CTA וכל הדבר הזה, נכון? אבל לאג'נט זה לא משנה. אני חושב שכל חוויית האינטרנט הולכת להשתנות. כאילו, אם אתה מדבר איתי על מה כנראה יקרה בוודאות, חוויית האינטרנט ממה שאנחנו מכירים כיום לא תישאר. זה די, רואים את זה כבר כיום קורה, וזה ימשיך ויקרה עוד. אני מגיע מהעולמות של אינטרנט שהיה נראה, אתר אינטרנט היה בנוי בצורה עם באנר עליון, ויש לך ממש תפריט ו-call to action ראשי, והאתרים עם הזמן השתנו ונראים היום הרבה יותר מודרניים, אבל אם תשים לב במהות של האתר אינטרנט, כי זה משהו שאני ממש מתעסק איתו 15 שנה, נשאר אותו דבר. אני רוצה להביא לך מידע. אוקיי? אני רוצה שאתר אינטרנט יביא לך מידע כלשהו. זה רוב האתרי אינטרנט שנמצאים בעולם. ואתרי האינטרנט האלה כנראה ישתנה המהות שלהם, אני דיברת על אייג'נטים, אז היום כבר כדי לקחת את המידע הזה, אני לא צריך להיכנס לאתר כדי לראות, אלא גוגל כבר מסכם לי את זה בתוצאת חיפוש, או ChatGPT, או קלוד, לא משנה מה. ולכן הסיפור הזה של אתרי אינטרנט שמביאים מידע, בדעתי כבר לא רלוונטי, כי אפשר מספיק לשים קובץ MD פייל בשרת, ויואלה, שהאייג'נט יקרא מה שעות פתיחה שלי, ומה אני בדיוק מייצר, וכל אחד ידע מה יש שם. אני חושב שמה שהולך לקרות, הזכרת מקודם את החוויות, החוויה של האינטרנט תהיה, גם ברק הזכיר את זה, הרבה יותר פרסונלית, או הרבה יותר כיפית. זה קצת מחזיר אותי לימים של 2007-2008, שהיית נכנס למי שזוכר, הזקנים מבינינו, לאתר וואלה, או על אתר נאנה, והיה היית מקבל איזה באנר מתפוצץ כזה, של בירה היינקן, או ווטאבר, מה שזה לא יהיה. פלאש, ימי הפלאש העליזים. כן, אני חושב שב-15 שנה האחרונות, האינטרנט נהיה קצת משעמם, נכון? כי לא הכל נהיה בדיוק אותו צורה ואותו שטנץ. אני חושב שזה קצת חוזר, כי ברגע שאני יכול לעשות וייב קודינג, ואני מעצב, אוקיי? אבל יש לי איזה ויז'ן בראש, ואני רק להסביר אותו למפתח, ועד שהוא יעשה את זה, זה יעבור שבועיים, ואני יכול לבקש מה-LLM לעשות לי את זה, ואני מייצר את זה כי אני דיזיינר, זה פתאום יהפוך את האינטרנט להרבה יותר מקום צבעוני, שמח ומרגש. כאילו אם אנחנו מדברים בסוף, דיברנו על אתרי מידע, ויש גם את אתרי ברנד, אתרים שרוצים לייצר לך תחושת חיבור מסוימת. ואם תשים לב, הברנד הגדולים בעולם, מה שמנסים לייצר זה אתה תיכנס אליהם, אתה תיכנס לעולם שלהם, תיכנס למשהו אחר, תרגיש בין אם זה, לא יודע, פרארי או לואי ויטון, או לא משנה איזה מותג כזה או אחר, אבל גם בסוף הציפי ציפורניים פה למטה, שעשה לקג'ל, רוצה להכניס אותך לעולם שלה, ועם ה-AI ועם הדברים האלה, זה לדעתי ייצור אינטרנט אחר, אינטרנט הרבה יותר, אותי הוא הרבה יותר מרגש ומעניין, ולדעתי נקבל חוויות שלא חווינו ב-15 שנה האחרונות בעולם האינטרנט. אני רוצה לגעת רגע בצד השני של זה, כי א', אני מסכים ממש שהחוויות יהיו פרסונליות וזה יהיה כיף. אנחנו אגב, יש לנו מוצר שנקרא OpenFound, שדוגם את ה-LLMים ואומר לך איפה אתה נמצא בכל רגע נתון, ואם אתה מכסה את ה-conversations,
ואנחנו שולחים שם 52,000 אימיילים שונים בחודש, שזה מטורף לחלוטין, הם שונים לחלוטין, כאילו זה קסטום, כל אחד, החוויה שלו, מה שאספנו שם זה כאילו B2B, אבל מאוד מאוד ספציפי. אבל אני מחזיר אותך רגע דווקא לשאלה הקודמת, כי מעניין אותי משהו. כל הסיליקון וואלי כולו מלא בפרסונל אסיסטנס, המק מיניז נמכרו לחלוטין, אופנקלו והרמס מותקנים, אצלי יש איזה 5, כאילו, זה בכל מקום, זה עושה עבודה מטורפת, וזה לחלוטין מאבד את המשקל של UI, כי אין מה לעשות, כשאג'נט עושה את העבודה שלו, עושה את העבודה שלו. גם עליכם בסטיקלייט, חשוב להנגיש את האתרים לאג'נטים, והשאלה השנייה שהיא קצת מתחברת, זה בסוף כנראה שנוצר עולם חדש של אנליטיקה, כי פתאום כשאג'נטים מסתובבים אצלך באתר, אז אתה מודד דברים אחרים וכו'. איך אני בתור בעל מקצוע שמשתמש היום בסטיקלייט, בכלל צריך להסתכל על זה או לחשוב על זה? אז א' כל, כאילו, כל הסיפור הזה של האג'נטים, זה כאילו הדבר שאנחנו ממש עובדים עליו בימים אלו. כי אני מסתכל על האג'נטים, פחות כפרסונל אסיסטנט, כאילו, לי האישי, אלא יותר כביזנס אסיסטנט. זאת אומרת, אני בסוף פונה לאנשים שבונים ללקוחות שלהם את הנוכחות הדיגיטלית. וכל התהליכים שקורים היום הם די מיושנים. זאת אומרת, אם קצת מי שמכיר את כל עולם האוטומציות וה-workflows שהיו פעם עד לא מזמן, עכשיו זה כאילו נהיה כבר כאילו אבסוליט, כאילו עכשיו עושים את זה בצורות אחרות, והאג'נטים נכנסים לכל פינה. אני עדיין, כאילו, אתה יודע, אנחנו כל הזמן זה כאילו, נושא שמעסיק את כולנו, כאילו, לאן אנחנו הולכים, לאן האנושות הולכת עם זה שכל דבר מחליף אותנו אייג'נט. אני חושב שאנחנו נמצאים בשיפט, אבל שייקח פשוט הרבה יותר זמן ממה שאנחנו חושבים. זאת אומרת, עד היום יש לי בקלנדר, פעם בשנה תזכורת שלי עם חברים מ-2015, שהאם ב-2020 יהיה מכוניות אוטונומיות פה בישראל. וכאילו ב-2015, מי שזוכר, אילון מאסק, היינו בטוחים שהנה, המכונית אוטונומית הולכת להתפוצץ. אז מי שנוסע לארצות הברית ונמצא בסן פרנסיסקו וזה, כבר רואה את זה. אבל עדיין השינויים האלה פשוט לוקחים המון זמן והמון שנים, עד שאנחנו נראה את הדבר הזה באמת קורה. ואני חושב שיש פה כמה סוגי סטארט-אפים נקרא לזה, או כמה סוגים של חברות שעושות עכשיו את השינוי הזה. יש חברות שהן כבר קופצות לעתיד, ואומרות, יאללה, כל מה שהיה לא רלוונטי, אנחנו עושות את זה בצורה אחרת לחלוטין, ואנחנו שייכים לדור אחר, וכאילו כל השאר הולכים למות. ויש אני חושב אני לא מתייחס למי שלא עושה שום דבר, כי לדעתי הוא פשוט לא חי את המציאות, אבל אני חושב שיש באמצע, אני יודע שהפודקאסט הזה אמור לייצר איזו כותרת מטורפת, שכאילו 80% מהאנשים הולכים להיות מובטלים. אני לא מאמין בזה ברמה אישית, כי ראיתי כמה מהפכות בחיי. גם אני לא, אגב, אין ספק. ואני חושב שפשוט הדברים, כן, הולכים להשתנות דרמטית, זה פשוט במקומות אגב, אנחנו רואים את זה, by the way, גם אצלנו, שמדינות שהיינו בטוחים שהם יאמצו את השינויים, מאמצות אותם הכי לאט. ישראל נמצאת במקום הראשון או השני או השלישי, כמדינה שמאמצת שינויים. אז אני חושב שזה תלוי הרבה ב-environment שבו אתה נמצא ובו אתה חי ונושם. השוק שלנו משתנה, והוא משתנה לנו נגד העיניים, אבל האג'נטים פשוט, לדעתי, יעשו amplifier אדיר למה שאנחנו עושים ביום יום. אני חושב שהם מסתכלים על זה דווקא מנקודת מבט של ה-day to day שלנו. אנחנו במרקטינג, כן, זה לא סוד, מיקי, שהגענו לכם כי אני הייתי בקרייב שיהיה לנו agent שעוזר לנו בכל עבודת ה-SEO ובכל עבודת ה-GEO, וההסתכלות היא, היום אין פגישה שאני נכנס אליה בלי נושן, נושן שם, מסכם לי את הפגישה, מנגיש לי, עוזר לי, מסכם לי לפי נושאים, תגיות, וזה כאילו חוזר בסופו של דבר לבין איזשהו מעגל כזה, כי גם בסוף, כשאנחנו בבלוג שלנו של סטיקלייט, אנחנו רוצים להיות ויזיביליים לסריקות כאלה ואחרות, אנחנו רוצים גם שהלקוחות שלנו, כשהם בונים בסטיקלייט,
אז הם יבנו מוצרים שהאג'נטים יודעים לסרוק, ואנחנו שמים על זה המון המון דגש. ממש בקרוב אנחנו הולכים לעשות דאבל, טריפל דאון על כל עולמות ה-SEO, במוצרים שאתה יכול לבנות בתוך סטיקלייט, כי נכון שהעולם עדיין יושב חזק ב-search engine optimization קלאסי, אבל נוסף נדבך של GEO שהוא מאוד מאוד משמעותי, וגם ה-relationship בין שני הכתבים האלה הולך ומצטמצם, אז זה גם יש איזו השלכה על ה-day to day בעבודה, איך אתה מחבר אייג'נטים שעושים בשבילך כל מיני משימות שפעם היית צריך לשבת ולהקדיש להם זמן, ומהצד השני, איך אתה מנגיש את זה ללקוח שלך, ל-ICP שלך שמצפה ממך, שהמוצר שהוא עושה יהיה supported SEO, GEO. אנחנו מדברים פה הרבה על שינויים, ויש לי מזל שיש לי פה שני סוגים שונים של אנשים שראו את התעשייה מכל מיני זוויות, ואני רוצה רגע לגעת על השינוי שאתם עברתם. אריאל, אתה בתור פאונדר, וברק, אתה בתור איש מרקטינג, ואני אתחיל דווקא ברק ממך, כי אני נורא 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 סקרן, גם על הדברים שדיברת עכשיו על SEO, GEO שהם חשובים, אבל אתה יודע, התחום הזה טס במהירות שהיא מהירות C, איך זה שינה את ה-day to day שלך, ויותר מזה, האם אתה חושב אחרת מאז שכל התחום הזה של AI נכנס לחיים שלך? וואו, זו שאלה מצוינת, כי כאילו אני עדיין חושב שהשינוי, כל יום השינוי הזה הולך ומשתנה. אני חושב שעבור מרקטירים, נגענו בזה בהתחלה, יש עם הרבה קולגות שלי ואנשים שאני מכיר שנמצאים בתחום הזה, יש תחושה כזאת של כאילו, של מסוגלות מטורפת. כי אני לא מעצב, אבל יש לי נגיעה, זה כאילו משהו שכאילו בוער בי בפנים, אז אני פתאום יכול לייצר פרוטוטייפים ללנדינג פייג'ס, ואין מצגת היום שאני עושה שהיא לא אינטראקטיבית או רספונסיבית. כל התפיסה הזאת של, אוקיי, אני צריך עכשיו להתמת תהליכים, יש לנו דברים שהם רפטטיביים, כמו למשל בלוגים, או רליסים, או פוסטים, אז יש ריליישנשיפ עם אייג'נטים וסקילים שבונים עבורי את הדברים שאני צריך. ההסתכלות שלי על איך הצוות צריך להיראות ולהיבנות, ואיזה סקיל סטס אני צריך שיהיו לי בתוך הצוות, אני מסתכל היום על אנשים בצוות שלי אחרת. א', אני צריך צוות יותר רזה, כי אנחנו יכולים לעשות הרבה יותר דברים, העבודה מתחלקת על פני פחות אנשים, וב' אני רוצה להתעכב על זה, זה מעניין אותי. זה צוות יותר רזה, או שבסוף אתה תגיע למצב שזה מין תום וג'רי כזה, הצוותים יגדלו, יעשו יותר, התחרות תלחץ, יגייסו עוד, יעשו יותר, כאילו, האם אנחנו, לאן הולכת המטוטלת? האם זה כיוון הגדילה ואמפליפיקציה, או האם הכיוון של רגע צוותים קטנים שעושים הרבה? הכדור בדולח שלי בתיקון, אבל אני כאילו חושב שבווייב הנוכחי יש תחושה כזאת, וזה ממכר, שאנחנו יכולים לעשות הכל, ומהר יותר. ואנשים שנמצאים בעולמות של מרקטינג, יש בהם איזה משהו כזה שהם מאוד משימתיים, הם מרגישים דופמין, זריקת דופמין כשהם מסמנים וי על משימה, ואתה מסמן היום הרבה יותר ויים מפעם, דה פקטו, והיכולת שלך להשפיע על רודמפים, ואפילו יש לי שיח, היום יש לי ברידג' היום עם הצוות של הפיתוח. אני בא אליהם פשוט עם מה שאני מדמיין, רציתי שיהיה קרסר שזז בתוך האתר של sticklight.com, אנחנו נגיע לזה, אבל במקום להסביר להם איך אני רוצה, פשוט בניתי כזה דבר, והראיתי להם איך אני מדמיין את זה. ובחזרה לצוותים, אני חושב שכאילו כל, מ-PMM לדיזיינר, למושניסט, לכולם היום יש, ה-AI מאפשר לך לעשות כל כך הרבה יותר, א', הגבולות קצת מטשטשים, וצריך לשים לב שאנחנו מכבדים ונותנים כבוד לקראפט, כי בסוף מעצב אוכל אותי בלי מלח, עם כמה שאני חושב שאני עם גישה לעיצוב. ואנחנו צריכים לתת את הרספקט לקראפט ולדבר שבסוף גם לא רק האג'נט קורא, אלא גם לקוח הקצה שלך קורא. אתה רוצה שבאמת יהיה לו ערך,
ומהצד השני, אתה יכול לעשות הרבה הרבה יותר, ולחבר נקודות בצורה שהיא הרבה יותר מהירה מפעם, שזו תחושה מדהימה. מדהים. אני רוצה רגע לחזור לשאלה של אריאל לאריאל. עכשיו, כן. כן, על עתיד היזמים. טוב, אז אריאל, תראה, אתה יודע, אני יודע, שנינו יודעים היזמים שהיינו לפני עשור והיזמים שאנחנו היום, זה לא אותו סוג. אנחנו חמושים כמו רובוטריקים בהרבה יותר דברים שאנחנו יכולים לעשות איתם, אז אני קצת הייתי רוצה לשמוע, אתה יודע, אני מעריך שהרבה יזמים יקשיבו לזה, איך נראה היזם של היום ומה השתנה, ואולי אפילו איזה טיפ או שתיים לאיך לנצל את זה במקסימום. טוב, האמת שזה כאילו... אם יש משהו שאני מצטער, זה שלא היה לי שלא נולדתי היום יזם, נקרא לזה ככה. כאילו, אם היה לי את כל היכולות שיש היום בחוץ, הטכנולוגיות, אי שם ב-2015-2016, אני בטוח שהייתי בן אדם אחר לחלוטין, והייתי עושה את הקפיצה שעשיתי בצורה הרבה יותר מהירה. אבל כאילו, היום אני בן אדם אחר, אין מה לעשות. 10 שנים של ניהול אנשים ולקחת חברה מ-0 ל-100, אני בן אדם אחר ברמה האישית, לא יכול להכחיש את זה, אבל ניקח את זה שנייה לפרקטיקה. אני חושב שיצאנו לדרך עם סטיקלייט לפני איזה כמה חודשים, חצי שנה כבר עוד מעט. לקחנו ממש צוות בתוך הארגון. אני לא יודע אם אתה מכיר, סיפרנו על זה, בתוך אלמנטור יש ממש סטארט-אפים שכל הזמן עובדים בכל רגע נתון על דברים חדשים. זאת אומרת, אנחנו כחברה יודעים שאנחנו כל הזמן צריכים להמציא את עצמנו מחדש, לא משנה כמה עובד לנו דברים ולא משנה מה זה, כל הזמן יש אינקובציות פנימיות לכל מיני אזורים. ברק היה באחד האינקובציות האלה פה בתוך אלמנטור, אנחנו גאים בדברים שגם לא עובדים ולא עבדו לנו, על אף דברים שמדהימים שצוותים עושים. היה איזה מוצר שהתחלנו, לא תפס, לא עשה את העבודה כמו שצריך, ברק עשה אחלה עבודה, כן? לקחת אותי היוזרים לא הבינו. נתת לי אנחנו יודעים איך זה עובד, אפשר לעשות עבודה מצוינת, ועדיין לא תמיד הכל הולך. כן, ואמרנו, טוב, בוא נעשה משהו גדול, ובעצם התחלנו לעבוד על סטיקלייט, אני ממש אספנו איזה סוג של סיירת פנימית, סיירת מטכ"ל פנימית כזאת, מכל הגזרות בחברה, מוצר, פיתוח, מרקטינג, ברק הגיע לבד, כאילו, לקח את כל המרקטינג עליו, ממש אנד-זון, הכל בידיים, וגם אני, כאילו, בסוף חזרתי, מה שנקרא, לדסק ולהתחיל לעבוד ממש פחות בפגישות ופחות בכל הזמן בחפירות של אופרציה ו-HR. סליחה, אוהב אותה מאוד, אבל זה לא הפשן שלי. ואני חושב שכאילו המהירות שבה אפשר לנוע היום מ-0 ל-1 היא עצומה, היא כאילו בלתי נתפסת, והיום-יום שלי, אני עם הזמן פיתחתי לעצמי כל מיני רוטינות ברמה האישית, שזה מצחיק, אבל כאילו עם הזמן דברים השתנו והייתי צריך להתאים את עצמי. אז לפני חצי שנה הקמתי לעצמי פרויקט בקרסר, שבו אני משתף את כל המחשבות והדעות שלי על המוצר, החל מהאסטרטגיה, טקטיקה, מה הרודמאפ, מה אנחנו עושים, מה כותבים, כל דבר שהיה לי בראש, התחלתי לזרוק את זה לקרסר, ממש יש לי פרויקט בגיטהאב פרטי, שיש שם את כל המידע הזה, ואז כאילו עכשיו אני מתכתב איתו, אז הוא יודע כאילו מה התוכניות, מה הדברים, וממש נתתי לו המון אנליטיקות ודברים ומחקרים שעשיתי בעצמי, על דאטה שהיה לי מתוך אלמנטור, ופשוט נתתי לו לרוץ על זה. כמו למשל הסיפור של לאיזה מדינה יוצאים אחרי ישראל, אז כאילו עשינו שם מחקר כזה. אז התחיל משם. היום כבר, בוא נגיד, ג'מיני הוא החבר שאני קצת התחלתי להזניח אותו לאחרונה, אבל הוא היה חבר טוב שלי בחודשים האחרונים, ולאט לאט משחק קצת יותר עם קלוד. וזה נע כל פעם באיזה ציר כזה של כלים חדשים, אני צריך להעביר שנייה את כל הבריין שלי עכשיו מ-X ל-Y, ולאט לאט עכשיו נכנסים כאילו כל עולם ה-MCPs למיניהם, אז אני יכול לחבר גם דברים. וזה משהו שאנחנו גם עובדים עליו עכשיו בסטיקלייט, ואז אני חושב לעצמי, רגע, אולי סטיקלייט תהיה בכלל
המקום העבודה שלי, כי אני אחבר אותו לפרויקט שעשיתי בגיטה, שאני מתחזק אותו כבר כמה חודשים, שמכיר את כל הראש שלי, מכיר הכל, ולג'מיני שמכיר, שאני גם כן מחובר לאיזה גוגל דרייב, שיש לי שם את כל המסמכים שלי, ולייצר לעצמי איזה משהו שאני מגיע, קם בבוקר, ושואל אותו מה צריך לעשות היום, והוא אומר לי, אשכרה, מה אני צריך לעשות היום? כאילו, אני ברמה מכיר הזאת. הרבה, אני מכיר הרבה סיסואים שהיו מקבלים חום מלשמוע אותך עכשיו, זה ממש כאילו, כל הזמן עמד לי על קצה לשאול, רק שהסיסו שלנו לא ישמע את הרעיון הזה, למה חבל לנו על הזמן. אבל אז היום הייתה לי שיחה עם גיגי לוי בדיוק על זה, אמרתי לו שאני חיברתי את אופן קלו ואת הרמס, יש לי את שניהם, אני משחק איתם כאילו לקרביים שלי, ומאז אני כאילו רק מזיע, כי אני כן. יודע לא, שזה המצב. אני משתמש באטלס במחשכים, זה כאילו, זה, זה גם אז, אז אני בכובע שלי כ-CTO באלמנטור גם ניהלתי את כל הסקיוריטי, אז יש לי קצת רקע בתחום הזה, אז אל חשש, סיסו. אני יודע לעשות את זה בצורה טובה ומובטחת, וכן, אופן קלו והרמס זה משהו שאני עדיין לא הולך להכניס לקרביים שלי, אבל יש דברים שהם קצת יותר מסודרים ומובטחים, ואתה עושה אותם בצורה נכונה, אז אין סיבה שלא. ואני חושב שכאילו, אני מסתכל כאילו על דברים שאני משתנה בהם, כאילו תוך כדי בעבודה שלי, זה כאילו, אני לא יודע להסביר את זה, אבל כאילו היומן שלי ממש נראה אחרת מלפני שהוא היה נראה לפני שנה. כאילו בכל מה שאני עושה, בכל מה שה-day to day שלי, הרבה יותר קרוב למוצר, לפיתוח, למרקטינג, לכל דבר שקורה, וממש end zone על הרבה דברים, כי יש זמן פתאום שאתה יכול לעשות את זה. אני חושב שכאילו דיברת על מה השתנה בעבודה, פה אנחנו רואים את זה, כאילו, ברק קצת התחיל לדבר על זה, על יותר לין, ושאנשים יכולים לעשות הרבה יותר. אני חושב שגם האנשים שאנחנו מחפשים פה, שיהיו איתנו בצוות, הם אנשים הרבה יותר מולטי-דיסציפלינריים, נקרא להם. כאילו, אנשים שיודעים לרוץ על כמה משימות במקביל, לעשות את הסוויץ' הזה בקונטקסט, ולרוץ מדבר לדבר, ועדיין לשמור על הדברים באוויר, מה שנקרא, ולא ליפול בשום מקום, כי איכשהו הכל מסתדר בסוף. אז זה גם בפיתוח, גם במוצר, גם, כאילו, הכל נהיה מאוד מאוד, הרבה יותר, נקרא לזה, כאילו, כמה תפקידים היום אפשר למרג'ג' אותם לתוך בן אדם אחד. שעתן וזה היפה משהו, של הדמויות העגולות. לגמרי, לגמרי. כאילו, אם האנשים כמוני שהיה להם את ההפרעת קשב העצומה הזאת, ואי אפשר לחשוב להתפקס, זה כאילו עכשיו, כמו שאמרת ברק, זה כאילו הזמן, כאילו. עכשיו אפשר לעשות הכל ולרוץ במקביל על כמה דברים. אז כאילו, אם בעתידות עסקינן, אז צריך לראות מה קורה לכל האנשים שהיה להם פור עלינו במשך מאות שנים האחרונות, שהיו סופר דופר קטלניים בכתיבת קוד עם טאבים ולא בספייסים, ועם יכולת אדירה to analyze ולעשות ארכיטקטורה מדהימה, אז פתאום היום הכוח עבר לאנשים היצירתיים, לאנשים שהם לא בהכרח הולכים בתלם, נקרא לזה. זה כאילו השינוי הגדול. ברק ואריאל, אני ממש מעריך את הזמן שלכם. אני מאחל לכם המון המון בהצלחה, ומאוד מאוד שמח גם לעבוד איתכם ברמה האישית. אני חושב שנתתם פה הזדמנות להסתכל על העולם הזה, שרבים מאיתנו נוגעים בו בצורה כזאת או אחרת, גם מהפריזמה המקצועית, שזה נורא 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 חשוב, כי יש באמת המון אנשי מקצוע בעולם שנותנים שירותים סביב העולם הזה. של וייב קודינג ושל בניית אפליקציות וכולי. ואני חושב שאריאל, היכולת שלך רגע להגיד את האמת ולהגיד, חבר'ה, אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים לנווט את הדבר הזה, ומצד שני גם להוביל שינוי ולעצב אותו מחדש, הוא מאוד מאוד מגניב. וברק, היה לי נורא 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 כיף, מאוד מאוד נדיר, אנשי מרקטינג, אני ירים לך ככה על הדרך, אנשי מרקטינג בדרך כלל מאוד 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 אוהבים לעשות משהו, לפחות מהניסיון שלי, ויש מקומות שהם ממש ממש לא אוהבים, וזה נורא נורא מורגש, ואני חושב שאיתך, גם מהרעיון הזה, אני מרגיש שאתה באמת כאילו הכי הוריזונטלי שפגשתי בחיים, אתה נוגע בדבר הזה באמת 360, וואי, שווה לבוא. אז נורא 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 כיף ללמוד מכם, ואני מעריך את הזמן שלכם, תודה רבה שבאתם.
תודה רבה לך. תודה, תודה רבה. בכיף. תודה.